שבת שלום לכולם. בפרשה הקרובה, פרשת חיי שרה, יש פסוק שאומר, ואברהם זקן בא בימים, ואדוני ברך את אברהם בכל. ואברהם זקן בא בימים. אומרים חז"ל הקדושים, שאברהם אבינו בא עם כל הימים שלו, של כל ימי חייו, למעלה לשמיים. לכאורה זה קשה, איך יכול להיות? הרי בתחילת דרכו של אברהם אבינו, כולנו יודעים שהוא נולד במשפחה של כופרים. אבא שלו זה תרח, אמא שלו זאת אמתלאי. בתחילת דרכו הוא לא ידע מה זה אלוקים בכלל, עד שהוא הבין שיש בורא לעולם. אז איך יכול להיות שהחז"ל אומרים שהוא בא בימים עם כל הימים שלו? בתחילת ימיו הוא לא בא. הוא נכון, ניסה, חיפש את השם, הוא לא היה, אבל זה לא ימים שהוא באמת בא איתם. אלא יש לומר, אחים יקרים, כתוב, מי שטרח בערב שבת, יאכל בשבת. מה פירוש מי שטרח בערב שבת, יאכל בשבת? למה כתוב מי שטרח בערב שבת? אישה רוצה להכין עוגה לכבוד שבת קודש. מכינה את כל המצרכים, קמח, שמן, ביצים, כל העניינים, ושמה את הכל בתנור. אומרת לבן שלה, יוסי, תעיר אותי עוד 10 דקות, ככה, אתה יודע, תעורר אותי, אני רוצה לפתוח את העוגה, שלא תישרף. והולכת לאיזה פינה, הבן שלה נרדם על הספה, אחרי 25 דקות, האישה מרגישה ריח לא רגיל בבית. רצה מהר למטבח, רואה כל המטבח עולה עשן, העוגה נשרפה. מה עושה האישה הזאת מסכנה? העוגה הזאת לפח ויאכל אותה. אומרים רבותינו, האישה הזאת אמנם טרחה, היא לא אכלה בסוף. אבל זה לא אצל הקדוש ברוך הוא. אצל הקדוש ברוך הוא זה לא ככה. אתה טרחת, אף על פי לא אחזת באמת, לא עמדת בניסיון, אבל אתה טורח, את טורחת. את פעם מנסה, אתה משתדל, עוד יום, עוד אחד. תדע לך שהימים הללו זה ימים קדושים מאוד, זה ימים של העתיד, בעזרת השם, בעתיד לבוא, יראו לך את הימים האלה כימים נפלאים ומהירים, כיעלומים. למה? כי מי שטרח בערב שבת, לא מי שהכין. אנשים טורחים פה בעולם הזה, יכול להיות שהם לא יאכלו ממה שהם יטרחו. אבל אצל הקדוש ברוך הוא זה לא ככה. אתה טרחת, גם הדרך חשובה יותר בסוף מהמעשה. לכן הקדוש ברוך הוא לא סופר ניצחונות, הוא סופר מלחמות. לדוד ברוך אדוני צורי המלמד ידיי לקרב את צבאותיי למלחמה. לכן אף אחד מאיתנו לא יתייאש, להמשיך להילחם אחים יקרים. ואברהם זקן בא בימים, כל אחד מאיתנו יבוא עם כל הימים שלו, גם עם אותם ימים של הנפילות. נזכה לשבת שלום והצלחה בכל מעשה ידינו.